אין זכויות יותר גדולות מעשיית הרצאות. כי בזה מצילים הרבה יהודים. ראיתם, במאה הימים האחרונים התפרסם שבפייסבוק נכנסו לסרטונים שלי ולשמיעה של השיעורים 1,700,000 איש. זה לא יומן כי סופר, וזה רק בפייסבוק. יש עוד ברשת כל מיני גורמים. זה זיכוי רבים מדהים. אז כל אחד שמשתתף בזה, עוזר בהפצה, מעביר לאנשים, מעורר אותם, מארגן הרצאות, מארגן הסעות, עושה כל מה שהוא יכול, מדביק מודעות, כל מה שהוא יכול. כל מי ששותף לזה, יש לו זכויות לעילה או לעילה שלא נגמרות. עד שאמר רבי שמעון בר יוחאי, מן דמזכה לחייביה, אין קץ לסחרו. אתם מבינים מה הוא אמר? תגיד, כמה מגיע לו? תגיד, נגיד, תגיד, נו, תגיד, תגיד. אתה לא יודע מה להגיד. תגיד, נו, כמה? כמה מגיע לו? כמה? נו, תגיד. מיליונים? אמר, אין קץ. אז איזה מיליונים? מיליארדים. גם על מיליארדים הוא אמר, אין קץ. טריליונים. הוא אמר, גם אין קץ. אתה מבין מה זה אין קץ? מן דמזכה לחייביה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין קץ לסחרו.